אני נמצאת במערכת דלי, ואני נתתי לתלמידים שלי לתרגל איזה נושא. בואו נפתח את עץ המשימות, כיתה ח', חומרים, מבנה החומר, סוגי חלקיקים. פתחתי את זה לכיתה, הכיתה תרגלה. אולי אפילו אמרתי להם מראש שאחרי כמה שבוע שהם יתרגלו, אני אתן להם בוחן קצר עם שאלות מתוך האתר. יש לי פה כפתור חדש, הכנת קובץ בחינה. אני לוחצת עליו, המערכת מראה לי שיש 18 שאלות במאגר, שמתוכן היא תבחר לי את השאלות. אני רוצה בוחן קצר של 5 שאלות, לוחצת על שליחה, נוצרו שני קבצים, קובץ בחינה, אני אוריד אותו, וקובץ התשובות, שגם אותו אני אוריד. קובץ הבחינה, נפתח אותו, הוא הקובץ לתלמידים. יש פה 5 שאלות שנבחרו באקראי מתוך המאגר, והתלמידים צריכים לענות. יש פה שאלות בחירה, יש פה שאלת רב ברירה, זה 5 השאלות. אני אחזור לאתר ואני אלחץ הפעם על קובץ התשובות שגם אותו הורדתי. זה בעצם קובץ שמיועד אליי, למורה, ויש בו את התשובות. בעצם מסומנות פה התשובות הנכונות לשאלות בחירה, לשאלות רב ברירה, יש פה רק בעצם את התשובה הנכונה וכו'. עכשיו בוא נניח, אני חוזרת לאתר, שאני רוצה לעשות 2 טורים בבחינה שלי. מה אני עושה? אני פשוט לוחצת על זה עוד פעם. עוד פעם לוחצת שאני רוצה 5 שאלות, עוד פעם מכינה קובץ בחינה, אני יורד את הקובץ בחינה הזה. כמה שאמרתי, המערכת בוחרת בצורה אקראית את השאלות, כך שהפעם היא בחרה שאלות אחרות. אפילו אם שאלה במקרה תהיה עוד פעם, היא תהיה בסדר תשובות אחר. כך שיש לי פה בחינה שנייה או טור שני שאני יכולה לתת לתלמידים. כמובן גם לא יש את קובץ התשובות שאני יכולה להוריד ולהסתכל עליו. זהו, עד כאן.